טוב ותודה שהצטרפתם אליי לעוד מבזק חדשות בערוץ החיים הטובים של היפים והנכונים. אני מיכל מיקה גורוביץ' ואלו כותרות היום. מקום מוסמך מפורטוגל מדווח לנו כי בחפירות ארכיאולוגיות נמצאה מצלמת גופרו ועליה סרטונים חדשים ששופכים אור על תעלומת זהות הסמיילימן. האיש נראה מדביק מדבקות על העוברים ושבים בבומלנד בעודו חמוש באקדח בועות. ומפורטוגל נעבור ליבשת אחרת. במדבר נבדה שבארצות הברית נעשות הכנות לקראת הגעתם של החבר'ה אור לפסטיבל הברנינגמן שהתקיים בעיירת בלק רוק סיטי באוגוסט 2015. על פי הדיווחים הם צפויים להשיק באירוע את המופע החדש שלהם, הסוסים הנוצצים. ובזירה המקומית שלנו, שיא חדש נקבע בישראל לאחר שתוך שעתיים בלבד נמכרו 50,000 כרטיסים למופע לילות קסנדרה בכיכובה של רקדנית הבטן המוכשרת אבישג אור אפרתי ולהקתה. מהנהלת מצדה מוסרים לנו כי עקב הביקוש הרב נקבע תאריך נוסף להופעה בחגיגות סילבסטר 2015. כעת לחדשות בהרחבה. נתחיל בסיקורו של אירוע מיוחד במינו. בחודש אוגוסט האחרון התקיים טקס איחוד נשמות אלטרנטיבי בבום פסטיבל שבעיירת עידן הענובה בפורטוגל. באירוע השתתפו 50,000 אנשים אשר הגיעו מ-172 מדינות שונות ברחבי העולם, ביניהן אוסטרליה, גרמניה, ספרד, דרום אפריקה ויפן. בקבלת הפנים נהנה הקהל ממשקה הפלינקה המפורסם שיובא במיוחד לאירוע מהונגריה. בתפריט הערב הוצעה לאורחים בין השאר מנה בחסות מסעדת הגורמה, פיצה פיצה. על הפן האומנותי של האירוע הופקד צוות ההוואי והבידור הידוע לשמצה The White Trash Riches Bitches. המדבקות ההזמנה שחולקו לאירוע התבקשו האורחים המעופפים להגיע בלבוש לבן מאובק. סמלת הקלה הוצבה במיוחד בבית האופנה אוסקר דה לפייט ויובאה במשלוח אי-ביי אקספרס הישר לפנטהאוז היוקרתי של הזוג המלכותי בחוצות בת ים. החופה הוצבה ונבנתה על ידי מאסטר שחרדה, הוא נישאה בגבורה על ידי ארבעה גברברים חסונים ומסוכסים בתהלוכת חתונה מרשימה לאורך של כ-5 קילומטרים שלמים. הטקס עצמו בוצע על ידי הרבנית הצדיקה מיקה בת שושנה שתחיה. ברכות הקידושים נכתבו בעזרתו האדיבה של האדמו"ר קפיטנוס שושנסקי. Will you take this amazing woman to be your soulmate for life? Yes, I do. האירוע הסתיים בהצלחה, ללא נפגעים בגוף ובנפש, למעט צעקותיו הבלתי פוסקות של מר וקסלר, כלשונו, עולה לי, עולה לי, עולה לי. וכעת נעבור לסקופ מיוחד. ברגעים אלו ממש מתקיים פסטיבל החתונה של רקדנית הבטן של ישראל, אבישג אור אפרתי הידועה בכינויה קסנדרה אלקזאי, עם מר דון אייל אלקנסיס. אבישג, האישה וחליפות ריקודי הבטן, האישה שתמיד מאחרת לכל מקום ואיכשהו מצליחה להגיע בזמן. האישה שאוהבת את כולם וכולם אוהבים לאהוב אותה. נהנתה לבקשתו של אייל. בחיר ליבה, מחמל נפשה, הגבר השרמנטי עם מחלפות הזהב, עם הגנים האיכותיים והכפכפים המתהפכים. אז אמיר מאלת שהוכיח לנו שבישראל אפשר להיות שזופים גם בחורף. ולכן כולנו כאן היום לחגוג את אהבתם. הערב, ה-30 לאוקטובר, שנת 2014 לספירה, מתרחש האירוע של השנה. האירוע שכולם מדברים עליו, כבר חודשים. האירוע שלא נראה כמותו בעולם בעשור האחרון. במהלך התחקיר על פסטיבל החתונה המיוחדת, פגשנו אנשים מחיי הזוג, ואלו התגובות שהתקבלו. שגי ואולי היקרים, רצינו לאחל לכם מזל. טוב. אוהבים אתכם. מאחלים לכם חיים מאושרים ומלאים באהבה. It's a big Star Trek Happy Wedding Day! מזל טוב, אישי, אוהבים אותך! מזל טוב, נכון? שיהיה לכם מזל טוב, מלא מזל טוב. כאן מגל אחד בפלורנטין. לחיי הקרנבל של אולי ואבישג. אגי נשמה, כפרה. מאמי, מאמי כפרה. שגי ואייל, רציתי לאחל לכם מזל טוב לחתונה, אפשר לכם חיים ארוכים ומאושרים יחדיו, ברכות ונשיקות. Hi, this is a message for Avishag, my favorite cosmic dancer in the universe. You are fantastic, your husband's a lucky man, you're a lucky woman,
Have a wonderful life. Bum Shanker, and I hope we'll be dancing together soon. Big love. שיהיה לכם המון מזל טוב, ואני מקווה להמשיך לראות אתכם כל הפסטיבלים. תעשו רק שמח. מזל טוב. גם עם אלי ומיסטר רוני. אוהבים אתכם. מזל טוב, חברים יקרים שלי, אוהב אתכם. מזל טוב לנסיך ולנסיכה, אני אוהבת אתכם המון. מאחלת לכם הרבה הרבה אושר. שגי ויאל, איזה שמחה, אתם מתחתנים, יש, המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אתכם כל כך, באמת. שיהיה לכם מזל טוב, חיים טובים, שלווה, אושר, בריאות, הרבה מזל, והרבה אהבה! אני מאחלת לכם המון אושר ביום שלכם המיוחד הזה. ויאללה, בלגן! יאל ואבישג, אתם מתחתנים, אושר גדול, שמחה גדולה. האמת לא יודע אם הרבה יודעים, אבל בשבילי זה קצת שמחה מעולה בעצב. כי לא הרבה יודעים, לא סיפרתי את זה, אבל בגדול הלכה לי אהבה, וזו הייתה אהבה מאוד גדולה. אני זוכר את הלילות, את הימים, הכרנו בעגלות בארצות הברית. אני זוכר את הטיולים, יד ביד על חוף הים, את הסקס הפרוע. וזהו, אייל חצה את הקווים, ועבר לאבישג, וזה כואב, זה כואב מאוד. כי אני הייתי בטוח, איך אמרתי לו תמיד, ילט וקטן שלי, ילט וקטן שלי, אני ואתה לנצח. אבל לא. אז שיהיה לכם מזל טוב, אושר ושמחה, ויאל, אם אתה מתחרט, אני פה. דוביי. שגי ויאל! שיהיה לכם המון המון מזל טוב! אנחנו אוהבות אתכם! ומאחלות לכם חיים מאושרים! מזל טוב ליאל ואבישגי, שכל החיים שלכם תעפו עוגות, ושבקרוב יצא לכם משהו חם מהתנור, אנחנו נשמח, אוהבים מואה. ובכן, כאן מגיע לסיומו מבזק נוסף בערוץ החיים הטובים של היפים והנכונים. אבישג ואייל, תחגגו, תהנו, תתרגשו ותאהבו, תהיו מאושרים, תביאו לעולם לפחות 3 ילדים. תמשיכו להיות הזוג הכי צבעוני ומגניב שיש. אתם אנשים מדהימים, אתם מהווים השראה לכולנו, ורצינו רק לומר לכם שאנחנו אוהבים אתכם, מכל המשפחה והחברים. נשיקות גדולות, יאללה קרחנה. לא, לא, היא צודקת. 3, 4, ו... שגי ויאל! שיהיה לך המון מזל טוב! אנחנו אוהבות אתכם! ומאחלים לכם... לא טוב. ומאחלים לכם חיים מאושרים! נחלות, לא, אני לא יכולה, לא.